חלומות מתגשמים ולכל אחד מאיתנו יש חלום. כל אחד והחלום האישי שלו. איתנו באולפן המקובל הרב יצחק בצרי, שלום לכבוד הרב. שלום וברכה, ניר, שלום וברכה גם לכל הצופים. אז הרב, אנחנו רוצים לדבר על כל מה שקשור לחלומות. לכל אחד מאיתנו יש חלום, אין לילה שעובר בלי חלומות, ולפעמים גם בשנת צהריים אדם מספיק לחלום חלום. אבל אנחנו רוצים להבין מהרב קצת יותר על כל מה שקשור לחלומות. האם יש משמעות לחלום? מה הוא בא לרמז, אם בכלל? דבר ראשון, כל התורה שלנו מבוססת על חלומות. כשאני פותח את ספר בראשית, כמובן, בספר הזה, כמעט כל הספר מלא חלומות. אנחנו מתחילים עם חלום של אבימלך. ויאמר אברהם אל שרה אשתו, אני אקריא את הפסוקים מהתורה. אחותי, וישלח אבימלך מלך יגרה ויקח את שרה, ואז הקדוש ברוך הוא ויאמר אליו האלוהים בחלום, גם אנוכי ידעתי כי בתום לבבך עשית זאת, ואחסוך גם אנוכי אותך מחתוני. על כן נתתיך לנגוע אליה, ואתה אשב אשת האיש כי נביאו, להתפלל בעדך. הסיפור שמה, שאברהם אבינו מגיע לאזור של אבימלך מלך גרר, ולוקחים לו את אשתו. חושבים שזה אחותו, כי אברהם אבינו מפחד שיהרגו אותו כדי לקחת את אשתו. ולוקחים אותה ומביאים אותו לאבימלך מלך. והקדוש ברוך הוא בא בחלום אל אבימלך. זאת אומרת, יותר מזה שהתורה אומרת לנו שבורא עולם בעצמו. ויבוא אלוקים בחלום אל אבימלך. לא מלאך, ולא שד, ולא דמיונות. אלוקים בעצמו. אחר כך, במשך כל הפרשיות, אנחנו רואים על יעקב, על אברהם, יצחק ויעקב וכולי, וכל האבותינו הקדושים, על כל אחד ואחד מה שהיה לו את המשמעות של הדברים שהוא קיבל. ורק על הדרשה הזאת, מה שהזכרתי, על הפסוק הזה, יש תורות שלמות בספרי הפותרי חלומות, למה אלוקים בא בחלום הלילה דווקא, האם דווקא בלילה, או דווקא ביום, או צריך גם ביום וגם בלילה, או רק בצהריים. יש על זה שאלות הלכתיות מאוד גדולות, כל הראשונים, כל הפוסקים. וכשבאים אצלי לשאול אותי שאלות בחלומות, הדבר הראשון שאני שואל, באיזה שעה חלמתם? יש לזה משמעות? זה תלוי במהות ובדרגתו של האדם. זאת אומרת, אדם שהוא בעל דרגה אלוקית גדולה מאוד, גבוהה מאוד, הוא יכול לזכות להשגה ולגילויים גם ביום. וואו. גם בתוך כדי לימוד. הוא יכול ליפול תרדמת עליו, הוא יכול להגיע להשגה בחלומות, והחלומות שלו אמיתיים ובהירים. אבל שלא נתבלבל הרב. איך אנחנו באמת יכולים לדעת האם אנחנו באמת בדרגה הזאת, שאנחנו יכולים באמת לקבל איזשהו רמז, משהו בחלום? אני מניח שלא כל אדם הוא כזה. לא, לא כל אדם הוא כזה, אבל לא לחשוב רגע שהרשעים אין להם חלומות. גם לאנשים רשעים יש להם חלומות אמיתיים. שאני חושב שרק אדם שהוא בדרגה, רק הבדל בין הרשעים לבין הצדיקים, הצדיקים חולמים, זה מה שבאתי לחלק, הצדיקים חולמים במשך היום גם חלומות אמיתיים. לעומת זה, אנשים רגילים, סטנדרטים, ולמטה מכך, עד הרשעים, רק חלומות שהם בלילה, לפנות בוקר, זה החלומות האמיתיים. שהם לא לפנות בוקר, לא, למה? כי אנחנו אומרים שזה אולי בגלל שזה העדי המאכל, או המחשבות והדמיונות של האדם במשך היום. אז רק חלומות שלפנות בוקר, שהוא קם איתם, וכשהוא קצת מפחד ורועד, זה חלום אמיתי. שזה אני תמיד בוחן את האדם לפני זה, ואני שואל אותו, תגידי, מתי חלמת? איך חלמת? באיזה שעה? מתי זה היה? זה לא, איך אומרים, הולך חלק מאוד. דווקא נזכר מסיפור בגמרא. כן. הגמרא מספרת שרבי מאיר ורבי יהודה ורבי יוסי הגיעו להתארח באיזה ערב שבת קודש באיזה בית של יהודי, ורבי מאיר היה תמיד שואל את השם של הבן אדם, לפי השם של הבן אדם היה בודק מה המהות של האדם. אתה יכול לקחת את השם של האדם, רבקה, שרה וכו', או יהושפט, וגם שמות מודרניים. אתה לוקח את השם, אתה בודק, אתה יודע בדיוק מה המהות של האדם. הוא שאל את האדם מה שמו. אמר, קוראים לו קידור. קידור? מה זה קידור? קידור, אמר רבי מאיר, קידור זה, יש פסוק, קידור תהפוכות המה. בנים לא אומרים בם. אדם לא נאמן. קידור תהפוכות המה. אדם לא אוהב של האמין לו. רבי יהודה ורבי יוסי ראו שהוא אדם נראה אדם ירא שמיים וטוב, הפקידו לו את הכסף שלהם בערב שבת אצלו. רבי מאיר חשש, הוא לקח והפקיד את זה בית הקברות. רבי מאיר הלך בית הקברות, אמר, מי הגיע לבית הקברות? מי יחפור אצל המתים? חפר שם על יד איזה קבר, שם שם את הכסף.
בלילה בא לחלומות אבא של המארח שלהם, אבא של המארח שלהם, בא בחלום לבן שלו, לקידור. אמרו, תשמע, יפרעו לי לישון. כל הלילה אני לא יכול להתרכז, אני יושב בקבר, יש כסף מעליי. וואו. תלך שם ותיקח את הכסף. בבוקר קם קידור, ישבו החכמים, אמר זה גדולי ישראל, שאלה אותם את החלום, מה הפתרון? סיפר להם שאבא שלו בא בחלום, ואמר לו שיש כסף ששמו שם ביום שישי, מתחת לראש. אמר לו רבי מאיר, דברי חלומות לא מעלים ולא מורידים. אבל רבי מאיר בא לנס, כל השבת ישב שם בבית הקברות, שלא הגיעו לו בכסף, שמר על הכסף. וואו. כבר פחד, אמר אולי מישהו עוד יחלוק לי לחלומות. שאר שם לשמור, מוצאי שבת, הוא חפר ולקח את הכסף. ראה שהכסף טייס לו, הכנס את זה בכיס. הוא חזר הביתה, למארח, והם באו לצאת. רבי יהודה ורבי יוסי ביקשו ממנו, מהמארח, תן לנו את הכסף. אמר להם, לא היו דברים מעולם. אמרו לו, למה לא? אמרת לנו שלא להפקיד אצלו, רואה שהוא משקר, מרמה. אמר, אני חושש לשמות, אבל זה לא אומר שהשמות קובעים, שאם כך קוראים לאדם, זה בטוח שככה. אני חושש, אבל להגיד לאחרים, להיזהר, אני לא אומר להם. וואו. לכן, תמיד שאנחנו בודקים בכל דבר, גם בתווים של הפנים של האדם, גם בסימנים, בכל דבר, אנחנו לא תמיד אומרים לאנשים מה אנחנו רואים. כי הסכנה היא גם לקבוע עובדות. אבל למעשה, מי שלמד ויודע את הדברים, הוא חושש. אני רוצה ברשות הרב רק לומר לצופים בנו באמצעות דף הפייסבוק, אתם יכולים לשלוח לנו שאלות, הערות, אפילו חלומות, אם חלמתם חלום כלשהו, ואנחנו כמובן ננסה להעלות את הדברים לפני הרב, ננסה להבין מה באמת עולה, מה הפשר של החלום שאותו חלמתם. אגב, הרב, אני לא פעם ולא פעמיים שמעתי על אנשים שחלמו על הנפטרים, שמעתי ששואלים אותם האם הם היו נראים שמחים, האם הם היו נראים עצובים. יש לזה גם משמעות? כן, הסבא שלנו, המקובל הילקי, רבי יהודה פתאי, עליו השלום, הוא כתב ספר, הוא כתב בספר הרבה, אגב, ספר אחד שהוא התמין אותו, ספר החלומות שהוא כתב, אבל הוא גם כתב בספר מנחת יהודה. שם הוא כתב החלומות של האנשים שבאו אליו, גם נפטרים, וגם הוא אמר להם שיעשה להם תיקונים, והוא אמר שתדעו לכם, שמי שיעשה את התיקון שלי, הוא יזכה שהנפטר יבוא בחלום לאחד מבני המשפחה. ואם הוא יבוא שמח, סימן שהוא, ברוך השם, הכל בסדר. ואם חבר שלום, הוא, סימן שהוא לא בסדר. אבל יש ספר חסידים, אחד מגדול הראשונים, רבי יהודה החסיד. שם הוא מביא את כל ענייני החלומות, את כל ענייני החלומות של אנשים מתים שבאו בחלום לאנשים. ממש מדהים ביותר, אני ציטטתי את זה בספר שלי, שיחת יצחק על התורה, פרשת ויירה, כתבתי את זה שם, ושם הבאתי את הסיפורים המדהימים של רבי יהודה החסיד. הוא כותב על נפטר שפעם אחת בא בחלום למישהו שעשה מהארון, מהארון מתים. היה שיריות של הארון מתים, עשה כינור. אמר לו, אתה פגעת בי, אני אבקש ממך שתשבור את הכינור. הוא אמר לו, לא רוצה, יפקח איתו כמה פעמים בלילות, כל פעם בא אליו החלום. בסוף הוא נהיה חולה, הלך למות. הוא הלך שבר את הכינור על הקבר, הוא חזר לבריאות שלו. זה איך המריא שעונים כותב את זה. וואו. זאת אומרת, יש מושג. יש משמעות כזאת. ודאי. הרב, אני רוצה ברשות הרב, יש לנו כאן שאלות שהגיעו באמצעות הפייסבוק, באמצעות דף הפייסבוק של הידברות. שואל אבישי מאשקלון, אני חולם כל הזמן על הזקות וטילים, טוב, מטבע הדברים. האם החלומות האלו באמת יכולות להשפיע עליי? תראה, היה פעם אחת גברת אחת שהייתה מתקשרת עליי. והייתה אומרת לי, תשמע הרב, יש לה בת, בחורה, בת 18, שחולמת מתי יהיה פיגועים. וואו. ובאיך אני יהיה פיגועים. ומבקשת להתקן אותי, שבישיבת המקובלים נתפלל עליהם. זה פשוט לא יאומן, הייתה קולה בדיוק למטרה. וואו. בדיוק למטרה, זה פשוט היה, היינו יושבים ובוכים. אולי לא עשינו מספיק בתפילות, אולי בכלל פחות לדעת להיפגע. הייתה יודעת, בחורה שהייתה גרה בירושלים, אמא שלה הייתה מתקשרת, הייתה אומרת, הבת מבאשת לדבר, הייתה אומרת, יש ילדים שהקדוש ברוך הוא חנן אותם, והדבר הזה, הסבא, המקובל, הרבי דפתאי, עומד בנקודה הזאת, ואומר שמי שנמצא בדרגה שבספירה של נצח עוד, הוא יכול לחלום חלומות אמיתיים. אז היהודי הזה באשקלון, אני לא יודע איזה דרגה הוא נמצא, אבל צריך להבחין אותו, לבדוק אותו, טוב, אי אפשר לזלזל, אבל לרוב, רובם של המקרים, זה אנשים שמדומיינים. שפשוט הם כבר, נכנס להם במוח
הניגון, אפילו הניגון של האזעקה. של האזעקה. ואז מי מנה? כבר זה במוח גודל והולך, ובמשך הלילה גם חולמים ומעבירים את זה. אבל יש אנשים שיכולים. יש אדם שיכול לזהות מה יקרה למחרת. יש אנשים, יש אנשים שיודעים בדיוק, בדיוק מה יהיה איתם. אי אפשר לבוא להגיד שהחלומות הם לא חלומים, חלומות. תראה, אני, כשהתחלתי להתעסק עם העניין הזה, שהייתי צעיר, זה היה... אז דיברתי עם אבא שלי על הנושא הזה. שאלתי אותו, אבא, תגיד לי מה אני אומר לאנשים שחולמים חלומות. מה אני אומר להם? הוא אומר, תדע לך, אם אתה אומר להם שזה אבל אבלים, אתה עובר יסור דורייתו. וואו. למה? יש לזה משמעות? לכל אחד שחולם בעצם? לכל אחד שחולם חלום אמיתי, שהוא מרגיש שזה חלום אמיתי, לא כל חלום. אמרתי לו, למה? אבא, למה? הוא אומר לי, חלום זה אחד מ-60 בנבואה. וואו. הקדוש ברוך הוא שולח נבואה אלוקית לבן אדם. ואם בן אדם לא יתייחס לזה, אבוי לנו. אני לא אומר להתקשר לרב כל יום, כל בוקר, לקום על הבוקר ולהתקשר לרב. זה לא, זה מה שתכוונתי. תכוונתי חלומות שבאמת אדם מרגיש שהוא קם בפחד, הרטבה. כל גדולה הראשונים, אני ציינתי בספרים אצלי, כל גדולה הראשונים, מקורות של פוסקים, שדנים בזה, ואומרים על איזה חלום להתייחס, על איזה חלום לא להתייחס, כל דבר מהות. פשוט צריך ללמוד את כל הדברים האלו. אני מקווה שאנחנו נצא במשך התקופה הזאת, כמה שיותר להעביר. את כל הפרטים יותר לאט לאט נצליח כל פעם לתת משהו. בעזרת השם הרב, אנחנו ניגע בעוד שאלה שהגיעה אלינו באמצעות דף הפייסבוק. שואלת הגברת מור, חלמתי על הרב שגרם לי להתחזק ועשה לי תיקון ורמז לי משהו על שבת. מה זה אומר? האם להתייחס לזה? כך שואלת מור. קורה לי הרבה מקרים כאלו, שאנשים מתקשרים אליי ואומרים לי, הרב, חלמנו אותך בחלום ואמרת לנו כך, אמרת לנו כך. אני אומר שבגלל שאנחנו כל הזמן מתפללים על כלל ישראל, וגם אנחנו מזכירים הרבה אנשים, שמות שלהם, אבל בפרט אנחנו מתפללים על כלל ישראל, אז הקדוש ברוך הוא מהשמיים שולח את האנשים האלו שיבואו אלינו ונחזק אותם. ואם בחלום היא חלמה שהיא צריכה להתחזק בשבת, אז היא צריכה ללמוד לדקדוקי הלכה. לפעמים אנשים לא יודעים שבגלל חוסר ידע בהלכות שבת, הם לא שמים לב, הם עוברים איסורים בקלות, איסורים של שבת. למשל דוגמה, ניקח איסור בורר. כן. שאתה יושב בשולחן וקיבלת לעצמך אוכל, וחלק מהאוכל אתה לא אוהב. אם אתה מוציא את האוכל שאתה לא אוהב, אתה באותו רגע הוצאת את האיסור, עברת האיסור בורר, שזה איסור מהתורה בשבת. אתה צריך לקחת רק מה שאתה אוהב ולא מה שאתה לא אוהב. אז אדם יכול לפתור את זה, שיקח את מה שהוא אוהב. אבל אם הוא יוציא דבר שהוא לא אוהב מהצלחת, הוא עבר לאיסור בורר. אז כשלא לומדים את זה, אז אדם מפסיד את זה, הוא לא יודע ללכות שבת. אדם חושב שרק אם הוא נוסע ברכב בשבת, או שהוא מדליק חשמל בשבת, הוא עובר איסור. לא. גם אם אדם בורר, או עושה, מגרד לכלוך תחינה, שהתייבשה על הבגד, והוא פשוט מגרר את זה ומפורר את זה, עובר על איסור תוכן. כל פרט ופרט צריך ללמוד את זה, וגם מחבס. צריך ללמוד את ההלכות. זאת אומרת שהיא נחלמה... ובזה, הגברת, אני באמת מודה לך שהתקשרת, אבל אני אומר לך, אנחנו מברכים אותך, אנחנו מפעלים עליך, אנחנו גם מברך אותך שגם תזכי לדעת כל ההלכות האלה. בעזרת השם, אנחנו נברך אותך אחר כך בשם עכשיו קריאה, בעילום שם אני מבין, לא רוצה לפני כולם, אבל בעזרת השם נברך ונתפעל עליכם. אבל אני מבקש שתלמדי את ההלכות, תקבי לעצמך, עם בעלך, לשבת בשולחן שבת, כל שבת וללמוד את ההלכות. אני לא הייתי אומר את זה, אם אני בעצמי לא הייתי עושה את זה. אני כל שבת יושב עם הילדים שלי, עם אשתי, יושבים בשולחן שבת ולומדים בשבת הבוקר הלכות בן איש חי. הלכות שבת, כל שבת ושבת אנחנו לומדים את הבן איש חי. אגב, הרב הזכיר את שבת, עוד שאלה רגע לפני סיום, חלומות שחולמים אותם בערב שבת, יש להם משמעות? וואי, נגעתי במשהו. תראה, חלומות של שבת זה חלומות שאפילו אמיתיים. ופה הפוסקים שאלו הרבה אם צריך לצום בשבת. אני זוכר כשהייתי בחור צעיר, הייתי בחור בגיל 16, 17, והיינו בקמפ. קמפ זה חופשה מטעם הישיבה. ישיבה בין, כל הישיבה, כל הבחורים של הישיבה, נסענו לקמפ, היה בחודש אב, נסענו לבית מאיר. כן. ובחור, אחד הבחורים מהישיבה, בבוקר קם בבעלה, הוא אמר לרבנים שהוא ראה ספר תורה שנשרף. וואו. שזה אחד החלומות שצריך לצום עליהם. כן, כן. היה רעש גדול בישיבה. הבחור בכה בדמעות של איש. הוא ראה את הספר תורה שהוא בוער באש. הוא כולו היה אש להבה, מה עושים?
אני זוכר שהראש שיבה הסתכל עליו ואמר לו, כבר זה היה. אין מה לעשות. מוצאי שבת התבשרנו, לצערנו הרב, שמרן, הסטייפל עליו השלום, אבא של הרב חיים קניבסקי, רבי ישראל יעקב קניבסקי, עליו השלום, נפטר. בלית שבת. זאת אומרת, שיש החלומות, יש בחלומות מסר. וזה היה צריך להגיע מסר לכל הישיבה. היינו שם בתוך קמפ של שמחה, ופתאום שהגיענו החלום הזה, אני זוכר שירד לנו כל הרב של השמחה, למטה למטה. הרגשנו כאילו שיש משהו שבאוויר, ולא ישכח את זה שמוצאי שבת, שקיבלנו את הבשורה, אמרנו, תראה מה זה, הנה. אז בעצם הרב, אני רוצה לסכם, לא כל חלום אדם יכול לפרש אותו איך שהוא רוצה. כשאדם חלם חלום, לא לכל חלום גם יש משמעות, כדאי להתייעץ עם הרב, לשאול שהרב יפרש את החלום, ואז ממילא, אם יש לו משמעות, יש מה לעשות. חייב. ואני אגיד לך עוד סיבה, רבי ניר. כן. הסיבה העיקרית, שמה שקורה, שכשאדם הולך לא לרב לשאול, והוא פותר לו לרעה, אבוי לו ואבוי לנפשו. כי באותו רגע הדבר הזה מתקיים. כל החלומות הולכים אחר הפה. ופה אנחנו נכנסים לבעיה קשה מאוד. כדי, איך אומרים, למתק את הדינים מעל הבן אדם, להוציא את הבעיה. יש לי מקרים, היה לי מקרה שישבו כמה חברים, ואחד חלם, חלום לא כל כך טוב. והוא פתר לו לרע. התקשרו אליי לאחר מכן. שאלו אותי, הרב, זה נכון או לא נכון? אמרתי, כן, זה נכון מה שהוא פתר. צערי הרב. אבל הוא פתר ואין מה לעשות. כי הוא פתח באינטרנט, ככה, אחר כך התברר לי, פתח באינטרנט. והוא ראה באינטרנט שיש באמת החלום הזה, ככה וככה פתרון. שהפתרון נכון, זה כתוב בחז"ל. מישהו העתיק את זה בגמרא והכניס את זה לאינטרנט. והוא ראה את החלום. ואני אמרתי לו שאותו פתרון יש גם לטובה. במקום שלרעה יש לטובה. וחבל שפתרו לך לטובה. והיינו צריכים פה למתק את הדינים, והיינו צריכים לעשות לו הטבת חלום וכל מיני, חלומות, כל מיני תפילות מיוחדות. אמרנו קודם לכם, לפעמים חלומות מתגשמים, אבל אף פעם אסור לנו להתעלם מהמסר של החלום. המקובל, הרב יצחק בצרי, אני רוצה להודות לכבוד הרב, מרתק, ואנחנו כמובן בעזרת השם בתוכניות הבאות נעסוק בעוד ועוד חלומות, ואתם תוכלו לשלוח לנו ככה בשידור חי את החלומות שלכם, אולי נמצא גם פתרון גם למה שחלמתם. המקובל הרב יצחק בצרי, תודה רבה לכבוד הרב. תודה רבה. תודה.